שלום לצופים שלנו, היום נספר לכם על איך לשרוף שומנים בצורה מהירה, ואילו גורמים עשויים לעכב את הדיאטה לשריפת שומנים מרבית, ומעט על הורמונים העיקריים שחיוניים בתהליך הנ"ל. על כך עשיתי סרטון שנקרא הורמונים משמינים ומרזים, אז אתם מוזמנים לצפות בזה, וכל זאת לאחר הפתיח. Health and fitness by Kobe Esser. For a consultation session at the clinic, contact us at 052-856-7140. אז בכדי לשרוף שומנים בצורה מהירה ביותר, עלינו ראשית להבין אילו גורמים משמשים אותנו לאנרגיה. והם בעיקר גליקוגן, שהוא נמצוי בעיקר בכבד ובשרירים, משם הוא משתחרר, זה המחסנים שלו, ושומנים שמצויים בעיקר בתאי השומן שלנו. ונציין שליצירת אנרגיה מפירוק חלבונים גם זה אפשרי, אך זה פחות רצוי, פחות יעיל, וזה קורה בעיקר במצבים קטבוליים או מחלות מסוימות או מצבי דלקת וכולי, או מצבי ניוון שונים. אז אם נציין זאת כך, גליקוגן, אוקיי, ושומנים. ואלו הם שני מקורות האנרגיה העיקריים שצריכים לשמש אותנו לאנרגיה זמינה. כמו כן יש להבין שבכדי לנצל יותר שומנים לאנרגיה עלינו לצמצם את רמות האינסולין בדם, או לאזן את פעילות האינסולין גלוקגון, שזה שני הורמונים אנטגוניסטיים. אוקיי? אז צריך להבין את זה וצריך, ואני עכשיו אסביר לכם על הנושא הזה. אז בכדי ליצור את המצב הנ"ל, ישנו הצורך לאכול כבין 5-15% פחמימות, שלרוב מומלץ שיגיעו מפירות, ירקות, הם בעצם מקורות עשירים בויטמינים ומינרלים, פוליפנולים וסיבים תזונתיים שחיוניים לפעילות מטבולית תקינה ופעילות מעין תקינה. אז נרשום, פחמימה 5-15%, אוקיי? זה פחמימות. מבחינת החלבונים רצוי לצרוך כ-25-35%, ולא יותר, כמו בדיאטת אטקינס למשל, היות ובצריכת יתר של חלבונים אנו מעמיסים יותר על הפעילות של הכליות והכבד, ומצד שני, עודפי החלבונים מומרים לאנרגיה, כלומר לסוכרים, בתהליך שנקרא גלוקונאוגנזה. העודפים הנוספים יומרו לשומנים, כלומר אחרי שיצרנו יותר מדי חלבונים, הם יומרו לשומן, אוקיי? אז נרשום חלבונים, חלבון, 25-35%, אוקיי? והחלק הארי צריך להיות בעיקר שומנים ושומנים טובים, כן, בין 50-70% הם צריכים למסך כל הקלוריות, היות וכמעט ואינם מגבירים את רמות הסוכר בדם ורמות האינסולין בדם, שהוא הורמון שהוא נוגד את בעצם מצב של אגירת שומן. האינסולין הוא אוגר שומן, אוגר חלבונים, אוגר פחמימות, אוגר את גורם לסוכרים להיבנות כגליקוגן במאגרי האנרגיה שלנו, כמו בכבד ובשרירים, גורם לחומצות השומן החופשיות להיכנס לתוך התאים ולאגר שם ולרפד לנו את הבטן, מה שנקרא. אז לכן חשוב לדעת שצריך לצרוך כמות גבוהה של שומן שהוא לא משפיע רמות הסוכר בדם, ומן הסתם נגזר מכך על האינסולין. אז נרשום 50-70% שומן, וכמובן שומן טוב, שומן בריא, שומן חיוני. כמו כן ניתן לגרות יותר את תהליך הקטוזיס, כלומר שריפת השומנים מוגברת כתוצאה מ דיאטה שתהיה דלה או יותר אפילו בפחמימות ועשירה יותר בשומן. זה דיאטה קטוגנית בעצם. אז נשאלת השאלה, אילו גורמים עשויים להגביר את רמות האינסולין? ראשית, ואני אציין אותה על לוח, אכילת פחמימות, אוקיי? אז מגבירי אינסולין. מי הם מגבירי האינסולין? אז פחמימות. אוקיי? כמובן שגם כאן יש פחמימות מורכבות וכולי, אנחנו נדבר על זה בהמשך. כמו כן, אכילת יתר של חלבונים, ובעיקר חלבון מי הגבינה שהרבה ספורטאים משתמשים בו לאחר אימון, מעלה את רמות האינסולין, מגביר את דרישת האינסולין. אז נרשום כאן חלבונים בצריכת יתר. אוקיי? חלבונים בצריכת יתר. הגורם השלישי הוא אכילה תכופה, כלומר אכילה של 5-6 ארוחות ביום,
במקום המינימום האפשרי, 2-3 ארוחות לכל היותר, אוקיי? אז נרשום כאן, אכילה תעופה. למעשה כל דבר שנאכל, אוקיי? האכילה עצמה גורמת שחרור של אינסולין, כי זה מעלה טיפ-טיפה את כמות הסוכר. כמובן שהגורמים שפחות מעלים את האינסולין, הכי הרבה מעלים את האינסולין זה הסוכרים, מעט פחות זה החלבונים, והכי פחות, אם בכלל, זה השומנים. אוקיי? אז צריך לדעת את זה, וזמני הטיימינג של ארוחות, כמו שנגיד יותר פיקים של ארוחות, כך אנחנו שומרים על רמות סוכר יציבות וגבוהות יותר, שזה נהוג גם כן בחלק מהדיאטות, כדי למנוע תחושת הרעב. אבל כדי לדכא את הפרשת האינסולין, ארוחות שיכילו כמות גבוהה של שומן, כמו שציינתי, כמות נמוכה של פחמימות וכמות בינונית מתונה של חלבונים, אכן יעשו את זה פעמיים, שלוש ביום, ארוחות כאלה, יעשו את העבודה. מה גם שאכילת שומן גורמת מהקיבה של להפריש הורמון שנקרא CCK, קוליסיסטוקינין, שהוא הורמון שגורם לאוכל לשעות יותר זמן לקיבה, ולעיכול יותר ארוך ויותר ממושך, כך שנחוש גם יותר שבעים לטווח ארוך יותר של זמן. וכמובן, בהמשך המטרה היא לשמור על המצב הנתון עם אחוזי שומן נמוכים, אז לא תמיד ישנו הצורך להישאר על אותו משטר מוקשה כפי שציינתי כאן. לעתים בהמשך, אנחנו יכולים בעצם להגביר את צריכת הפחמימות, לצמצם את צריכת השומנים בקורלציה מותאמת לפרט, לבן אדם, לאינדיבידואל, תלוי כמה יש לו רגישות לאינסולין וכולי, כלומר הפרטים האישיים של הבן אדם צריך לחוש, זה לא כל אחד, כל תוכנית מתאימה לו, זה מה שציינתי כאן ולכלל. כמו כן, אתם מוזמנים לשאול אותנו שאלות כאן בתגובות למטה, אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, לשתף את החברים שלכם במקליק בנעל, ואם אתם רוצים להתעדכן, יירשמו לערוץ שלנו ותקבלו עדכונים בתחומי הבריאות והכושר.